הייתה תוכנית שהיה לה איזה, מה שנקרא תוכנית אב. הרעיון היה ליצור מעין רצף אורבני יהודי ממערב למזרח, שגם יקטע את הרצף הפלסטיני מצפון לדרום. ובעניין הזה הצלחנו, כאילו מדינת ישראל הצליחה. הימים הקשים הללו מדגימים את האבסורד של סיפוח 28 כפרים פלסטינים מהגדה לירושלים, שברוב חלקי ירושלים אין גדר שמפרידה בינינו ובין הכפרים הפלסטינים הללו. 60% מפיגועי הטרור באים מהכפרים הללו. כל השכונות האלה שאתם רואים כאן, שזה כופר עקב וסמיר עמיס וחלק ממחנה הפליטים קלנדיה, זה בעצם תושבי ישראל שיש להם תעודות זהות כחולות, אבל חיים מחוץ לחומה. הבעיה המרכזית שישראל לא הכריעה ביחס לעתידם. מצד אחד הם תושבי ישראל, אבל ישראל לא נותנת להם שירותים, לא אוכפת שם חוק וסדר. מצד שני, משום שזה שטח ישראל, גם הרשות הפלסטינית לא יכולה להיכנס, לא יכולה לפתח, לא יכולה לאשר, לא יכולה לאכוף חוק וסדר. תושבי הגדה המערבית לא יכולים להיכנס למזרח ירושלים, ולכן כל הכלכלה הערבית בשכונות הללו די התמוטטה. מהצד השני של החומה יש לנו את אבו דיס, וזאת עיירה שוקקת, עיירה מלאה במסחר ותיירות. פתיחה של החומה הזאת בעצם תאפשר ותחדש את מרקם החיים, גם הכלכלי, גם החברתי, גם התעסוקתי של הכפרים הללו. האזור הזה, שהוא ירושלים ההיסטורית, אותם 6 קילומטרים רבועים, יישאר על פי התוכנית בשליטת ישראל. ג'בל מוכבר, כל הרצועה הזאת שהולכת עד חירבת מזמוריה, בעצם להחזיר את הכפרים האלה במעמד שטח B או במעמד שטח C. הטענה המרכזית הייתה שאם הגדר היא בצד המזרחית, היא מנתקת אותה מרמאללה, ממרכז החיים ההיסטורי שלהם, כי הם היו כפרים של הגדה. אנחנו באים ואומרים, מה שלא היה ירושלים, לא צריך להיות ירושלים, והוא מאיים על ירושלים ביטחונית, דמוגרפית וכלכלית. בשביל זה באנו. מה שאנחנו מציעים זה להציל את ירושלים היהודית, קודם כל ביטחונית, ואחר כך דמוגרפית, גם לעזור כלכלית לעיר.